על אנשים, רגש ועסקים. עם גלעד ארד ואורחים. כל חמישי בין 9-10. בוקר טוב לכולם. אני גלעד ארד. אני מאמן רגשי, NLP מאסטר, ואני מארח אתכם היום בתוכנית בוקר שלי, כל יום חמישי, על אנשים, רגש ועסקים. והיום יש לי תוכנית מאתגרת, ואנחנו תכף אנחנו נדבר על זה. יש לי אורחת מאוד מיוחדת, אסנת מירון. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. ואני אספר לכם קצת על אסנת. אסנת בשבילי היא גברת סרנדיפיטי. בהגדרה הרשמית אפשר להגדיר אותה, להגיד שהיא עוסקת בניהול בארגון חברתי, חברת הנהלה בארגון מעוז. אבל, ואסנת מומחית ברישות חברתי. ואסנת חוקרת שנים רבות את קסם הסרנדיפיטי. אקראיות מבורכת ומפיצה אותה בערוצים שונים, כולל בקהילה גדולה שיש לה בפייסבוק. אני חבר בקהילה. ולמרות שהיא מקדמת סרנדיפיטיות, ואנחנו נדבר על זה הרבה, מה זה המילה הזאת ומה עומד מאחוריה, אבל כמפיקה בלב ובנשמה, היא מאוד אוהבת לתכנן דברים לפרטי פרטים, שזה קצת ניגודיות. וסוד אישי שאולי אתם לא יודעים, היא גם כותבת שירה לעצמה, שזה מתחבר לתוכנית הקודמת שהייתה לי, אני ממליץ לך להקשיב לה, מאוד מיוחדת. יש את המשפט שמלווה אותה הרבה, ואם תבואו לכנסים שהיא מארגנת, אז משפט של דוקטור סוס שאומר, אם יוצאים, מגיעים למקומות נפלאים. ולמעשה, מה שעומד מאחורי זה, זה פילוסופיה יישומית. איך עושים מזה משהו פרקטי ואמיתי. והמוטו של אסנת זה, תחיה ותלמד. נכון? אז אנחנו נעשה הפסקה קטנה, נעשה לשתף את התוכנית. אני מזמין אתכם, אם אתם רוצים לאתגר את עצמכם, במשהו חדש, משהו מיוחד, אני חושב, של משהו שהוא פורץ דרך, תישארו ותאזינו. זה כלי ודרך חיים שאני ממליץ לכם להתמסר אליה. אז שיר ראשון שיש בו הרבה סרנדיפיטיות, זוהר ארגוב, אל נבקש. מה, את רוצה להגיד משהו על השיר? צריך להקשיב למילים של השיר, ואז להתחבר לעולם הסרנדיפיטי, ואני ממליצה להקשיב, אפילו לקרוא את המילים באינטרנט. יאללה, יש לי ציטוט שאני אביא משם אחר כך. אז יאללה, שיר, זוהר ארגוב, המלך. יש דברים נסתרים, לא נבין, לא נדע. נעשה גם דברים שנראים בלי סיבה. לא צריך כל דבר לחקור ולשאול. לפעמים גם מותר לא לדעת הכל. זה הפזמון של השיר, של זוהר ארגוב. ויש לי וידוי, בדרך כלל שאני בא לתוכניות שלי, אני משוחח עם המרואיינים שלי, ואני מתכונן, ואני מכין שאלות, ותיתנו לי רקע וזה. אני בא עם משהו כתוב, אני לא יודע אם צריכים לראות, הדף שלי ריק, אין פה כלום. כי אני אמרתי שאני מתמסר לסרנדיפיטיות, ואחד מהדברים שהכי מפחידים אותנו כבני אדם, עוד מזמן האבולוציה, זה, ואני בתור צייד טיפוסי, זה, אנחנו יושבים במערה, ובחוץ יש חיות טרף וג'ונגל, וזה מפחיד. יש אי ודאות, אני לא יודע, אני נשאר תמיד במערה שלי, ואני לא יוצא החוצה. זה, היום אנחנו קוראים לזה תקרת הזכוכית, אזור הנוחות, כל מיני שמות של מאמנים. אנחנו לא יוצאים החוצה, אם אנחנו לא יודעים מראש מה יהיה. אם אני לא יכול להבטיח את ההצלחה שלי, אני נשאר איפה שאני, כי זה מפחיד. ואז באה המילה סרנדיפיטיות, ואז פגשתי אותך, והנה אנחנו יושבים פה היום, ויצאו דברים מקסימים. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום בתוכנית? אז קודם כל, אני אתחבר לפחד הזה שלך בתוך המערה. הפחד מחוסר ודאות מונע הזדמנויות. זה הדבר הכי גדול שמונע מאיתנו את ההזדמנויות. אז קל לנו להיצמד לדבר הטוב והמוכר והנוח, אבל אנחנו מפספסים את כל הדברים הטובים שיכלו לקרות, אילו היינו כן
בודקים דברים בחוץ ומציצים החוצה ורואים אולי מערה יותר טובה ויותר נעימה ואנשים נחמדים שיכולים ללוות אותנו בדרך ליעד הבא. ההיצמדות לוודאות היא מונעת הזדמנות, אז בואו נתחיל עם זה. וחוץ מזה, אני יכולה רגע להתחבר לציטוט, אתה ציטטת את דוקטור סוס, אם יוצאים מגיעים למקומות נפלאים. אני חייבת לעשות פה איזה תיקון היסטורי ולספר שמי שבעצם הגתה את המשפט הזה זו המתרגמת לאה נאור, לספר שבעצם קראו לו How the places will go, the places you go. זה לא אם יוצאים מגיעים למקומות נפלאים. וכשאני הלכתי ופגשתי את לאה נאור כדי להבין את התרגום הזה, אז בעצם הבנתי שאת הקרדיט אני צריכה לתת לה. היא הגתה את המשפט הזה וחשוב שזה ייאמר. אז אנחנו פה היום בשביל קצת לזרום ממה שיהיה. אני חושבת שמההיכרות שלי איתך בינתיים יצאו רק דברים טובים, אז אפילו אם רק אפשר עוד לספור אותם על שתי כפות הידיים, אני אומרת זו רק ההתחלה, וזה אורח חיים כזה. הדגש במשפט שאני אוהב, זה אם, כאילו, רק אם אתה יוצא, אז בואי נדבר על איך אנחנו מניעים את האנשים כן לצאת, כי עוד כמו אמרתי, מהמקום שלי, לפעמים זה מפחיד. אז איך אנחנו מרגילים את עצמנו להיות סרנדיפיטיים? אז אולי אני רוצה כן להגיד מילה על המילה סרנדיפיטי, כי אני מניחה שחלק מהמאזינים שלך עוד לא נתקלו בה, ואני מוצאת שיש מקום להסביר אותה. אז באמת התרגום המדויק ביותר לטעמי למילה הזו זה גילוי מקרי של משהו טוב, מה שאני קוראת לו גם אקראיות מבורכת. מקור המילה הוא באיזושהי אגדה, לא ניכנס לכל פרטיה, אבל האגדה מספרת על שלושה נסיכים שיצאו ללא תכלית מגבולות הארמון כדי לגלות דברים, והם גילו רק תגליות טובות. נולדה מזה מילה שהתגלגלה למילון האנגלי שלא נמצא לתרגום לעברית, ולכן אנחנו נשארים איתה, ואני אפילו אוהבת את איך שהיא מתגלגלת על הלשון. ובעצם היום היא תפיסת חיים. אני רואה אותה כתפיסת חיים. אני פוגשת אנשים שאומרים לי, גם אני כזה. זאת אומרת, שמי שחי ככה, מבין לעומק את הרעיון, והוא רעיון מאוד עמוק. אני חייבת אנקדוטלית לספר שישבתי פה בחוץ במסדרון עכשיו, והיה קצת חשוך, ובא מישהו שעבר ואמר, למה את יושבת בחושך? והדליק את האור. אז אמרתי לו, או, סוף סוף בן אדם מואר. אז הוא פנה אליי. לחץ לי את היד, החלפנו כמה מילים, החלפנו טלפונים ושלחתי לו בוואטסאפ פודקאסט שבו התראיינתי על סרנדיפיטי, כי הוא ראה את הדפים שלי ושאל על מה את הולכת לדבר. משתי דקות במסדרון, אני זכיתי לתאורה טובה, הוא זכה לחיבור מעניין, לרעיון שהוא לא הכיר, אבל כשאמרתי לו מה זה, הוא אמר, אני כזה, ככה, אני חי כל חיי, הנה עכשיו אני פה בדיוק הולך ככה וככה, ויש לו איזו חברת שליחויות. זה העולם שבו אני חיה, ולא כולם חיים ככה. עכשיו אפשר שואל למה, איך אפשר לעזור להם? אני חושבת שאנחנו צריכים קודם כל לנפץ כמה פרדיגמות שממש חונכנו על... יאללה, קחי פטיש ותתחיל לנפץ. בוא נתחיל עם הדוגמה שנתתי, לדבר עם זרים. מה אמרו לך כשהיית ילד? לא מדברים עם זרים, לא פותחים את הדלת למישהו שלא מכירים, להתרחק מזרים. אבל היום אנחנו אנשים מבוגרים, ואנחנו יודעים להבחין באנשים שאולי... לא כדאי לנו לבוא איתם במגע, אבל אנחנו יודעים גם שיש אנשים טובים. הבחור במסדרון, יש לו חברת שליחויות, עושה את העבודה שלו, נראה לי אחלה בן אדם. ואני יודעת על כבר המון פרטים משיחה של דקה במסדרון. ופתאום זר הופך להיות עולם ומלואו. זה לא מאיים עליי. יש כל מיני, אני גם ככה למדתי לחלק את הזרים לכל מיני, נקרא לזה סוגי זרים. קטגוריות. אז נגיד יש את הזרים השקופים. הם באמת שקופים לנו, זה כאלה, עובר לידך בן אדם ברחוב, תוך שנייה הוא נעלם, הוא שקוף לחלוטין, האמת שעם השקופים נראה לי מוזר לפתוח בשיחה. השומר בקניון או משהו כזה. השומר בקניון הוא כבר זר אחר, הוא כבר זר, לזרים האלה אנחנו קוראים זרים, אני קוראת זרים משמעותיים, יש לו איזושהי משמעות עבורך. זה יכול להיות מלצר, זה הרבה פעמים נותני שירותים, שאיתם בהחלט כדאי לנסות לפתח שיחה, ודברים טובים יקרו. יש גם את הזרים שאני אומרת, הזרים הקבועים, שזה השכנים במעלית, הבן אדם שעובד בקצה המסדרון, לא במשרד שלך, אבל אתה רואה אותו כל יום, כל יום. הוא לא נותן לך שירות, אבל הוא זר קבוע בחיים שלך. ויש את הזרים הזמניים, אני קוראת לזה, זה כמו שאני ואתה היינו פעם זרים, והיום אנחנו כבר לא זרים. זאת אומרת, בעצם כל העולם סביבנו היה פעם זר, למעט אולי הורינו ואחינו הגדולים. אחר כך נכנסו לחיינו כל הזמן אנשים זרים.
כך שקודם כל בוא נשים על השולחן, זה בסדר לדבר עם זרים. זה אפילו חשוב לדבר עם זרים. היופי בקסם של הסרנדיפיטי זה שהזרים האלה הופכים להיות משאב חיים עבורך. פתאום יש עולם ומלואו, אגב, אני רוצה לצטט איזה שיר של אישה ממש ממש יקרה, במקרה זה היחידי שהבאתי איתי להיום. פגשתי אותה באופן הכי סרנדיפיטי. טלי ורסנו אייסמן, אישה מופלאה. השבוע זכיתי גם לשמוע אותה בהרצאה שהיא נותנת להורים בנושא של חוסן ילדים. והיא יש לה ספר שירים מקסים, ותראה ספר שיר שהיא כתבה, ואני לא הולכת, אותו, הולכת איתו איתי, איתו איתי, כן, בימים האחרונים. עולם ומלואו. כדי לפגוש עולם, לא חייבים לקנות כרטיס טיסה, לעבור בידוק, לאסוף כבודה. מספיק לשבת מול אדם זר ולהקשיב לו, עולם ומלואו. זה בדיוק זה. ואנחנו מחפשים עולמות, ואנחנו סקרנים, וזה היופי באנשים. אז הנה שברתי פרדיגמה, ואני אומרת לאנשים, דברו עם זרים, תשאלו אותם לשמם. זה תמיד מתחיל בחיוך ובמבט, לא צריך יותר מדי. אפשר לשאול לשמו של אותו שומר בכניסה, ולגלות שאפשר להציע לו טרמפ אולי, ופתאום מחר יש לו איזו שאלה, אז הוא שואל אותך, והנה יש לו מישהו להתייעץ איתו. זה תקשורת בסיסית, זה לא נורא מסובך. ועולם ומלואו. ולזכור שנכון, אנחנו עם ה... אל תיקח סוכריה ממישהו זר, וכאילו כל הדברים ששמענו בתור ילדים קטנים, אבל אנחנו עכשיו אנשים בוגרים, יש לנו את העוצמות שלנו, ואנחנו שולטים על זה. זאת אומרת, אני מחליט, מהמלצרית בבית קפה לא יקרה לי כלום, כאילו לא יקרה משהו נורא, אלא יכול לקרות משהו ממש טוב. אז לזכור שזה בשליטה שלנו בעצם, עם מי אני יוצר קשר, כי אם אני אראה איזה אחד שהוא נראה לי מפוקפק, אז יכול להיות שאני אתרחק ממנו. נכון. אבל זה עדיין בשליטה שלנו, זה לא לאבד שליטה. לגמרי. זה רק להתמסר לאי ודאות. להתמסר, לפתוח סנסורים, לגלות סקרנות. בסוף, כולנו די סקרנים. אנחנו פשוט הרבה פעמים מחבים את הסקרנות שלנו בגלל איזה אובר משימתיות ופחד מהספקים וכולי. זה הפסד שלנו. זאת אומרת, דווקא לשמור על הסקרנות וללכת איתה, זה מה שפותח כל הזמן עוד ועוד דלתות. עכשיו, הקסם של הסרנדיפיטי זה שאתה אף פעם לא יודע מאיפה יגיע אותו דבר טוב. אז אתה חייב לפתוח המון המון דלתות. זאת אומרת, אני גם לא יודעת מה יצא מהשידור הזה. אנחנו נפגשים עכשיו, יש מאזינים ששומעים אותנו, יש מאזינים שישמעו את זה אחר כך בהקלטה. משהו טוב כנראה יקרה. אני מניחה שכך. כן. זהו, לכן אני כאן. אבל איך... כשאני קובע, נגיד, אני אמרנו שאת מומחית לנטוורקינג, לרגישות חברתית. אז כשתמיד אומרים לנו, תקבעו פגישות אחד על אחד, אז אני תמיד מגיע עם האג'נדה שלי, יש לי את העסק שלי, אני פוגש אנשים, יש אנשים שלא מעניינים אותי לפגוע, כי אני לא צופה שיהיה לי משהו, יצא לי משהו מהם. אז אנחנו כן באים תמיד עם אג'נדה. אז אני אגיד משהו על עולם הרגישות או עולם ההון החברתי. היום אני עוסקת גם בתחום המנהיגות, אני עובדת בארגון מעוז, ובעצם ההון החברתי שלנו זה באמת המשאב המשמעותי והחשוב ביותר שיש לנו, גם בניהול וגם בתהליכי הובלת שינוי. חשוב מאוד להרחיב את ההון החברתי ולגוון אותו גם, לא ללכת על האוטומט, וזו דיסציפלינה שלמה שאפשר לעשות רק עליה פודקאסט או רעיון. הרעיון בהון חברתי מגוון הוא דווקא מהמקום של ההפתעות שבדרך. עכשיו, זה נכון שאתה בא עם אג'נדה לפגישה, זה מבורך וחשוב, ולעיתים גם נדרש. בן אדם שאת קבעת איתו רוצה לפעמים לדעת על מה הפגישה. הסרנדיפיטי יכולה לבוא גם בפגישה מאוד מאוד מתוכננת, כי ההפתעה היא שבאת לפגישה על X ויצאת עם Y. ושם צריך סנסורים פתוחים. כי אם בתוך הפגישה שהיא קשורה לגמרי לעולם העבודה שלך, הבן אדם סיפר שהוא נוסע מחר לאיסלנד. ואופ, אתה אומר, איסלנד? יש לי חבר באיסלנד, חכה שנייה, טלפון עם עניינים, וסידרת לו ארוחת ערב קסומה באיזה חור באיסלנד. את זה הוא לא תכנן בפגישה איתך, אבל אתה פתחת סנסורים ואפשרת לו להיכנס לדלת חדשה. כך שגם בפגישות מאוד מתוכלסות, כמו שאנחנו אומרים, יש סרנדיפיטי, זה עניין של מיינדסט. אבל מהי פגישת סרנדיפיטי לגמרי פתוחה? זה פגישה ללא תכלית. ופה אני ככה מגיעה הרבה פעמים להטיף לאנשים שזה הדבר הכי קסום. כי יש סרנדיפיטי כל הזמן, כמו שבאתי הנה להתראיין ופגשתי במסדרון מישהו, אבל יש את הסרנדיפיטי המוחלט. זה באמת לקבוע פגישה, כמו שאני ואתה קבענו את הפגישה הראשונה בינינו, לא היה לי מושג מי אתה, מה אתה, אתה ידעת עליי קצת. הפגישה הולידה המון דברים שלא תכננו ולא יכולנו גם לתכנן, כי לא ידענו מה יוליד יום.
אז פה נדרש יותר אומץ. פה אני נתקלת גם בהתנגדויות של אנשים שאומרים, מה נקבע פגישה? לא חבל על הזמן? והנה הגענו לפרדיגמה של זמן שווה כסף. עוד פרדיגמה לא נכונה. שצריך לנפץ. חובה לנפץ. אני חושבת שזמן לא שווה כסף. זמן זה משאב שיש לכולנו באותה כמות, 24 שעות ביממה, לאדם הכי עשיר, הכי עני, הכי עסוק, הכי מובטל, לא לכולם יש 24 שעות ביממה, זה משאב שוויוני. מה אני עושה עם הזמן שלי? אני מפזרת אותו בכל מיני מקומות שעשויים להוליד לי פוטנציאל לחוויות טובות בחיים. זה מה שאני עושה עם הזמן שלי. אז אם הזמן שלי מושקע בפגישה ויוצאת ממנה חוויה טובה, אז הוא היה שווה את ערך הפגישה, הוא לא שווה כסף. לכן קודם כל בואו נוציא את הכסף מהמשוואה. פגישות מולידות המון דברים. פגישות ללא תכלית הן מולידות יותר דברים כי לא היו ציפיות. וככה אני בעצם אומרת, מה שנקרא צא ופגוש. כן. זה מזכיר לי שאת עושה את ההשוואה בין זמן לכסף, שבאות אליי מתאמנות, ואת יודעת, נגיד אם אני עובד עם איזושהי מישהי שבתחום הטיפול, אז תמיד החישוב שלה בראש זה שעת טיפול, כמה אני גובה. ואחד מה... הדברים שאני מנסה להגיד זה, לא, אתה לא מודד את הזמן בכסף, אתה מודד את הערך שאתה מקבל, ואז אתה מתמחר. כי יכול להיות שאת מומחית, וב-10 דקות את פותרת לבעיה, אז את לא גובה על 10 דקות, את גובה על מה שאת על הערך שאת נותנת, על הכאב שפתרת, או מה שזה לא יהיה, ואז זה שווה כסף. אז גם במקרה הזה, במקרה של פגישה, אז אני לא מודד את זה בזמן, כמה זמן, אלא מה הערך שקיבלתי מהפגישה. נכון, ופגישה יכולה להיות שעה, חצי שעה, שעה וחצי. כמה זמן פגישה עם ערך? אני לא יודעת. אני אגיד רק עוד מילה על הנושא של התכליתיות הזו בפגישות. אני חושבת שאחד האויבים הגדולים של הסרנדיפיטי זה השאלה הנוראית הזו, what's in it for me? עכשיו, כל מי שמתהלך בעולם עם השאלה הזו, הוא מפספס המון. זה כאילו נורא קשה לי שאנשים כאילו, בשביל מה לי לעשות זה? בשביל מה? למה אנחנו... מה יצא לי מזה? מה יצא לי מזה? קודם כל, הלי הזה הוא כבר קשה לי, כי אני חושבת שהרבה פעמים יוצא משהו למישהו אחר, לא לך. אתה יכול לבוא לפגישה ולהביא ערך למישהו אחר, וזו הייתה פגישת סרנדיפיטי מופלאה, ואתה לא יצאת באותו רגע עם ערך, למת אולי הערך בנתינה. ויכול להיות שאותה פגישה תוליד משהו אחר עבורך, כעבור שבועיים, חודש. או לצד ג', לאו דווקא לי. יכול להיות שאני חיברתי אותך עם מישהו אחר, אני כבר לא בתמונה, זה כבר ביניכם. נכון. זה בכלל עולם החיבורים. עולם החיבורים שהוא מאוד מתחבר לעולם הסרנדיפיטי, זה עולם שאני מאוד מאוד אוהבת. ציטטת קודם את המוטו שלי, תחיה ותלמד. תחיה ותלמד זה בעצם, זה אפילו שם הספר שהוצאנו לסבתא שלי כשהיא חגגה 90, כבר היא לא בחיים. וקראנו לספר תחיה ותלמד, כי כל הזמן היא אמרה על כל דבר, כל טעות, כל זה, תחיה ותלמד. זה, כל עוד למדת, היה שווה הניסיון הזה. דבר נוסף שהיא לימדה אותי זה איך לחבר בין אנשים. הייתה לה אמרה מקסימה שהייתה אומרת, אני עושה שידוך, אבל אני לא נכנסת עם המשודחים למיטה. זאת אומרת, חיברתי. לא שואלת, לא מתעניינת, לא מבררת. ואני חושבת שאחד הקסמים שאני ככה למדתי על עצמי, שאני באמת משתמשת בהם, זה לא לעקוב ולשאול אחר כל חיבור. כי אם אני חיברתי אותך למישהו, והיה מעולה או לא היה מעולה, יכול להיות שחלק מהמידע יחזור אליי בצורה שבה אתה תודה לי או תספר לי מה היה, ויכול להיות שלא. אני לא שואלת. זאת אומרת, בעולם החיבורים אני מעדיפה לשגר אותם לעולם ולהגיד, יש פה את אנרגיית הסרנדיפיטית צריכה לעבוד. אני לא צריכה להתערב בה כל הזמן, ונו, שאלת, אמרת, היא חזרה אליך, מה יצא מזה? שאלות חוסמות אנרגטית שאני ממש לא משתמשת בהן, וגם זה ככה לזכרה של סבתי. אוקיי, אז תודה לסבתא. איפה את מותחת את הקו בין מזל לסרנדיפיטי? מזל זה דבר רחב. אני חוקרת את הנושא, אז אני ככה לאט לאט מגלה עוד ועוד רבדים של המזל. אז קודם כל צריך להתייחס למזל העיוור, כמו שקוראים לו, blind luck, שזה מזל שהוא לא נתון באמת לשליטתנו. המקום בו נולדת, או גובה המשקל, צבע האור, זה המזל שלנו. ואני חושבת שכן, זה אמר על זה פעם עמוס עוז, הקלפים שקיבלת. זה הקלפים. עכשיו איך אתה משחק איתם? מתוסכל כל החיים על אני גבוהה או נמוכה, או אומרת, זה הכיף שלי בעולם להיות גבוהה או נמוכה. אז אני חושבת שקודם כל יש את הדבר הזה, שזה באמת אירוע שקוראים לו, זה המזל שלי.
לצד זה יש את המזל החכם יותר, סמארט לק במחקרים, שבעצם זה האנשים הממוזלים, אלה שכל הזמן קוראים להם דברים טובים, ואתה אומר, איך דווקא הוא, ודווקא, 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 ופה נכנס כבר האלמנט הסרנדיפיטי. יש חיבור בין מזל טוב או חכם לבין סרנדיפיטי. זאת אומרת, מי שחי באנרגיה של לצאת ולגלות, קוראים לו באמת דברים נפלאים. ואז אפשר להגיד, היה לו מזל, אבל אני חושבת שזה מזל שהוא הרבה יותר פרו-אקטיבי. הוא לא באמת נפל עליך משהו. אגב, לא מזמן אתה פרסמת פוסט אצלנו בקבוצה על אדם שזכה בלוטו, כשהוא יצא לקניות בסופר ועבר ליד דוכן מפעל הפיס, ואמר, יאללה, אני אמלא. הכרטיס שלו זכה בלוטו ב-7 מיליון שקלים, אם אני לא טועה. ואנחנו פתחנו בדיון, האם זה מזל או סרנדיפיטי. וענית לי וענית נכון, זאת ההליכה לסופר, הוא לא תכנן לעצור בדוכן, זה קרץ לו, הוא זיהה את ההזדמנות. זה לגמרי אנרגיה של סרנדיפיטי. זאת אומרת, הוא הלך לסופר, עצר בדוכן, מילא את הטופס, באותו רגע הייתי אומרת לו, כל הכבוד, אתה הולך עם האינטואיציה שלך, בא לך לעשות חוץ מקניות, גם לחלום חלומות. מעולה. הזכייה, המספרים שעלו בגורל, אין בין זה לבין סרנדיפיטי שום קשר, כי אין לו שום שליטה על זה, זה לא קשור בבחירה מסוימת או זה, זה באמת מזל טוב שקרה לו. אבל לא היה קורה אם הוא לא היה מכין רשימת קניות ולא היה מתכנן ללכת לסופר ו... אז אנשים שהם מאוד תכלסיים, יש להם זמן מוגבל לסופר, אז הם הולכים חונים קרוב, הולכים לסופר, נכנסים עם המוצרים שהיו ברשימה, הביתה, פורקים, מקרר. אלה לא אנשי הסרנדיפיטי. אוקיי. אז מה, זה אלה שמטיילים בין המסדרונות? זה אלה שחונים קצת רחוק, מסתכלים, מחייכים לאנשים בדרך, מדברים עם השומר, שואלים לשלומו, עולים ברגל אולי ולא במעלית. כל הזמן יש להם איזה סנסורים פתוחים כאלה, רואים בן אדם מחזיק איזה עיתון, שואלים, יש חדשות טובות? כל מיני שאלות פתוחות כאלה שמרבות סרנדיפיטי בעולם, ולא הליכה, הגעה לחניון בדיוק בספוט שלך, דקה למעלית, משרד, מחשב. זה פחות. אני בכלל אומרת שהאנרגיה הזו פועלת ברווחים. אז מי שיש לו סדר יום מאוד מאוד מהודק, והוא רץ מפגישה לפגישה, אז נכון, אמרתי, גם בפגישה עצמה יש פוטנציאל לאקראיות מבורכת. אבל צריך להשאיר רווח בין הפגישות, וצריך לאכול צהריים בהפסקה, בלי הטלפון, לפגוש את הבן אדם שאוכל לידך, לשאול לשלומו. זה כל היופי, וזה לא מעולץ, זה באמת המקום האנרגטי הבריא ביותר להעביר את היום-יום שלנו. אז צריך לרווח, וצריך לפעמים ללכת בלי לדעת בדיוק עד הסוף על מה הפגישה, על מה הצגה, על מה הסרט, לא, לבוא, פשוט לבוא ולנסות. יש היום, אגב, זה אומץ לכל מיני מודלים, אני לא יודעת עד כמה יצא לאנשים לראות, אבל בברבי, במועדון הברבי בתל אביב, יש מדי חודש מופע שקוראים לו חתול בסק. אנשים קונים כרטיס בסכומים מדורגים, אתה יכול לפרגן ב-50, ב-70, ב-80, ב-100, אתה מגיע למועדון הברבי ואתה לא יודע איזה הופעה. איזה הופעה תהיה, מדהים. וזה, אני אומרת, אני חותמת בכניסה שלכולם הייתי נותנת את חותמת הסרנדיפיטי, מי שבא לשם כנראה שיש בו אמונה גדולה של דברים טובים. כן, וואי, זה מפתיע. זה כמו שיש מסעדות שאתה בא, זה מה שהשף הכין היום, או זה מה שהדייג דג היום, או זה מה שהצייד צד היום, זה מה שיש, אנחנו לא יודעים מראש. תבוא ויהיה בסדר. אני חושבת שהתנועה הזו של לשחק קצת בתוך הלב שלנו עם חוסר ודאות, היא תנועה שצומחת. אני פשוט נחשפת ליותר ויותר דברים, כמו הברבי, כמו ארוחות שף, כמו טיולי סרנדיפיטי, יש חברות. אומרת, אתה בא, אומרים לך, רמה 5 כוכבים, 10 כוכבים, תביא X, Y ו-Z במזוודה, אתה מגיע לטיסה, טיול. חברות שעושות טיולים כאלה, טיולי בוטיק, גם בארץ הבנתי שכבר יש כל מיני כאלה. זה בדיוק זה, זאת אומרת, אנשים רוצים להתמסר לחוסר ודאות כשהם יודעים את הכללים שהם בידיים טובות, שיש מסגרת, שיש זמנים. אני לא בעד איזו אנרכיה כזו של צאו לדרך בלי כלום ובסוף משהו טוב יקרה. אני אומרת, בתוך כל מסגרת יש מקום לקצת משחק עם הסרנדיפיטי וחוסר הוודאות, וזה באמת הרעיון הזה של הנדסת האקראיות. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על צירופי מקרים שבטעות במקרה קוראים לך. לא, זה באמת להנדס איזשהו מרחב שמאפשר את זה, כי גם אותה פגישת קפה ללא תחליט הונדסה במובן הזה שנקבעה שעה. יש מקום, יש מסגרת, יושבים לקפה, מזמינים אוכל, הכל ברור.
תוכן הדבר הזה הוא מאוד מאוד פתוח. אז גם המפגשים שאני עושה ומפגישה אנשים ככה למופעי סרנדיפיטי כאלה, גם שם בעצם אני אומרת לאנשים לא הרבה לפני כמה זמן זה וכולי. אנשים רוצים לדעת המון פרטים, שואלים אותי כמה אנשים יהיו, עד איזה שעה זה, ואני מסרבת לענות. אני אומרת, בואו, תראו. קצת להתמסר למקום הזה, לבוא ולהיות מופתעת, זה גם איזשהו דבר כיפי. אתה יודע, לאחרונה שמתי לב שאחד הדברים שעושים לי ככה נחמד, זה שיחת טלפון ממספר שאני לא מזהה. מגיע מספר 052, משהו, לא שם מוכר, אין לי את המחשבה שאם זה מספר מוכר, אם זה אחד הילדים, או מכר מהעבודה, מהחיים, אז זה תמיד, או שאני עונה, תכף אני אחזור אליך, אני באמצע משהו, ואני כבר יודעת את התקשורת המינימליסטית הזו, או שאני אומרת, באמת אני, גלעד חיפש אותי, מעניין מה הוא, אני כבר, המחשבה בדקה הזו שאני מרימה את הטלפון, היא מעסיקה אותי. גם אם זה קורה, טלפון חסוי? מה קורה במספר לא מזוהה, אבל לא חסוי שמחשיד אותי כאיזה פרסומת, אלא 052 כזה. אני סקרנית, אני כזה מרימה את הטלפון, מי זה? כזה, בא לי לראות מי מחפש אותי ממספר שאני לא מכירה. ואז רוצים לעשות לי שידוכים מקבר רחל וכאלה. אז זה לא ה-0578, אני חושבת, אבל לפעמים זה אנשים שמגיבים למשהו שהם שמעו או שואלים זה, ולפעמים בנימוס אומרים, את יכולה לדבר וזה, ואז אני עוד יותר סקרנית. עכשיו, למה אני אומרת? כי אני מתחברת פתאום קצת חוסר ודאות. כל היום נורא מובנה לנו, הפגישות ידועות, השיחות מזהות, הכל ברור. די. הדימוי שעלה לי זה כמו שאנחנו הולכים ללונה פארק. אנחנו יודעים שהמתקנים בטוחים, כאילו לא, סביר להניח שלא יקרה לנו כלום. אנחנו מקווים, עוד פעם, חוסר הוודאות, אבל כן אנחנו עולים על המתקנים האלה ואנחנו חווים את המרבולת, כאילו אני סומך על זה שזה בסדר ואני מתמסר לזה. אז אותו דבר בעצם פה, זה לסמוך על זה שאני בסדר, אני אוכל להתמודד, גם אם זה מישהו שלא נעים לי, אני אגיד לו אוקיי, סיים את הכוס קפה, לא נעים לי פה, אני הולך. אבל כן מצד שני, לבוא ולהתמסר לזה, לאי ודאות הזאת. יש עולם שלם של פרקטיקות לייצר את המרחב הזה שמאפשר לאנשים אקראיות. עכשיו, שוב, זו אותה סתירה. מה, אני מייצרת מרחב לאקראיות? אז כן. עכשיו, אני מניחה שרבים מהמאזינים הם אנשים שעובדים בארגונים. ארגון יש לו מרחבים ציבוריים ויש לו חדרי חדרים וכולי. המקום האידיאלי ליצירת סרנדיפיטי זה באמת המרחבים הציבוריים. זו פינת הקפה או ה-water cooler, כאילו הברזייה. המקום שבו מתכנסים ואוכלים, המבואות למיניהם, פינות הישיבה. יש היום חברות אדריכליות שמהנדסות משרדים בסרנדיפיטי. ממש קוראים זה sweet serendipity, יש לזה כמה גיליתי משרדים ממש שזה שמם. למה אני אומרת את זה? כי בסוף אנחנו צריכים כמנהלים, כעובדים, לקדם את המפגש הפיזי באופן שאנחנו יכולים לראות אנשים שהם לא באוטומט שלנו, הם לא בצוות שלנו, הם לא יושבים איתי בחדר, אלא הם נמצאים שם במסדרון. עכשיו, המרחב הפיזי שסטיב ג'ובס ממש קידש אותו כמקום המפגש של הפגישות הספונטניות והסרנדיפיטיות, שהוא כך גם הגדיר את זה בביוגרפיה שלו, ממש אמר לוולטר אייזקסון, אני אוהב מרחבים פתוחים שמפגישים בין אנשים. הוא תכנן כך את האפל פארק, את אולפני פיקסר הגדולים, אטריום אחד מרכזי, כולם נפגשים שם, אנשי המחשב והאנימציה ועובדי המטה, כולם עוברים באותו מקום, פינות הקפה, תיבות הדואר שהיו פעם, ואפילו רוצה שכל תאי השירותים יהיו באותו מרחב, כדי לגרום לאנשים להיפגש. אז מצד אחד אנחנו מבינים את המרחב הפיזי כמקדם אקראיות, ומצד שני, ריחוק חברתי, לא מזמן חווינו כולנו את הקורונה. ובעצם הסתגרנו בבתים, יש חברות שעד היום עובדים מהבית, הם ביטלו בעצם את המרחב הפיזי המשותף שבו ניתן להיפגש. וזה פוגע בתפקוד, בעסק? אני נוטה להאמין שזה פוגע גם בנפש, אני לא חוקרת נפשות, אז אני לא רוצה להצהיר פה הצהרות, אני רואה רק מה קורה במה שנקרא בביתי ובזה, אנחנו הקפדנו להגיע כמה שיותר לשמור על בריאות נפשנו ולא להיסגר בבתים. המקום שבו זה יותר מדיד ופוגע ומדובר, זה באמת פגיעה בחדשנות. זאת אומרת, ההמצאות הגדולות ביותר והחדשניות ביותר, גם בעולם ההייטק וגם במדע, זה for sure, נולדו במקרה. נולדו מרעיונות שנפגשו על איזה צטלה בבית קפה, הוא אמר לזה, בואו נעשה ככה, בואו ננסה זה, ופתאום פיצ'ר פגש פיצ'ר, ופק, נהיה
גוגל, גוגל ניוז, גוגל, הפניצילין זה דוגמה באמת מעולם המדע, כי בעולם המדע, המדענים יודעים שכל טעות היא טעות משמחת, כי היא יכולה להוליד להמצאה הבאה. משהו חדש. אז המון המון המצאות נולדו במקרה, בעולם המדע ממש חוקר ממכון ויצמן לא מזמן התראיין, ושאלו אותו, דן אריאלי ראיין אותו, ושאל אותו, אז כמה אחוז מההמצאות לדעתך נולדו כך, התגליות המשמעותיות ביותר? הוא אמר, 100%? באמת, כן. וואי. אז אורי אלון, כן, שגם יש סיפור נחמד סרנדיפיטי על איך הוא הכיר את אשתו, גם על זה חקרתי, שבזה לגמרי סרנדיפיטי. נסע ברכבת בכיוון הלא נכון. אופס. אבל אם נחזור רגע לנושא הארגונים, אני חושבת שיש משהו בלהבין את הערך של המפגש הפיזי הלא מתוכנן, ולכן חברות הייטק היום משתמשות בכל מיני אפליקציות שהומצאו תוך כדי קורונה, שהשם שלהן זה להחזיר את הסרנדיפיטי. ויש למשל אפליקציה שנקראת hallway, מסדרון, שאם אתה מתקין אותה בתוך הארגון, היא יכולה לייצר מצב שכשרואים ביומן שלך 10 דקות פנויות וביומן שלי 10 דקות פנויות, אז שנינו קופצים אחד לשני בזום, וואו. כאילו נפגשנו במסדרון. מדהים. ואז אני, היי גלעד, מה העניינים? על מה אתה עובד? מה קורה בצוות? איך אתה מרגיש? תתתת, ופתאום יש איזה רעיון שנולד, כי השיחות האלה מייצרות המון חיבורים. אז עוד פעם, האינדוס של המקריות מביאה את אבל צריך לתת לזה מרחב. אז המרחב הפיזי הוא בהחלט מרכיב קריטי בארגונים. אגב, המרחב הפיזי מאפשר סרנדיפיטי שאינה בהכרח קשורה לארגון ולתכנים שלו. זה יכול להיות במישור האישי. של האנשים עצמה, ברמה כן, אישית. כן, כשנפגשים ומכינים יחד את הקפה, ואני מספרת מה עשיתי בסוף השבוע, ויש איזה רעיון, ומישהו אומר, אוי, גם אני רוצה וכו', ומחליפים מתכונים, טיולים, מחברים בין הילדים, כל הדברים האלה קורים במפגש פיזי. קשה לי לראות איך אנחנו עולים לזום 5 אנשים ומחליפים מתכונים, כי תכף מתחילה הפגישה, ובשנייה שהיא מסתיימת, end meeting, כאילו, אין לי מה לחפש שם ב-small talk עכשיו וידאו מול עצמי, זה גם מביך כזה, זה לא המקום. אז המעבר לזום ולעולם האונליין והריחוק החברתי בהחלט פגעו בסרנדיפיטי במישור הזה של חברות וארגונים. היו הרבה דברים שקרו תוך כדי קורונה שהם אקראיים, מטריפים, שהקורונה קידמה, חוץ מהעולם הזה של חוסר ודאות שנתקלנו בו, אבל רק השבוע שמעתי בגלי צהל קידמות הארוחה של יוצאי סיירת שקד, שזה משהו שנולד בקורונה, יש להם איזה אתר או קבוצת וואטאפ שקדשיק או משהו כזה, שקדניק, לא זוכרת, הם שיתפו בזום כל אחד, והם גילו שהרבה מיוצאי הסיירת עוסקים באמנות. והיה להם הרבה הרבה זום, עד שמישהו אמר, בואו נעשה את הארוחה. והשבוע את הארוחה הזו ביפו מוצגת של אמנות רב-תחומית, שמי שדיבר על זה ברדיו, פתאום שמעתי, וואו, הנה דבר טוב שקרה בקורונה, שבהחלט לא היה קורה ללא הריחוק החברתי. כן. אז גם דברים מהסוג הזה אני מגלה שנולדו. מה שאגב מגלה לך שאני עם המשקפיים של הסרנדיפיטי 24/7, אני כל הזמן רואה את זה כמעט בכל דבר. וואו, מעניין. נעשה הפוגה קטנה של שיר. ביקשת את השיר שלל שרב, ואני בחרתי את הביצוע של גידיגו ויהודה פוליקר מתוך לילה גוף. משהו להגיד על השיר? להגיד את משפט הקסם שם, שאנשים יוצאים לחפש מקרה שיקרה, אם אפשר במקרה. אסנת, אני בסרנדיפיטיות, מה אנחנו מדברים עכשיו? אני רציתי, פתאום חשבתי על הרעיון הזה של תודה אקטיבית. שזה אומר? תודה, יש בה איזה אלמנט של תגובתיות. אוקיי. אתה עושה עבורי משהו, או נותן לי איזשהו שירות, או לא יודעת, ואני אומרת, תודה. ובסרנדיפיטי אני מוצאת שמשהו שמאוד עובד זה תודה שבא ממני. זאת אומרת, לא דווקא בגלל משהו שברגע זה קרה, זה יכול להיות בבוקר לפגוש בן אדם עוד לפני שהוא פתח את הפה ולהגיד תודה שאת מחייכת אליי, או כל, זאת אומרת להוציא את זה רגע ממני ולא להגיב רק. זה קצת כמו אם אתה, יש את העולם הזה של להגיד לא ולהגיד כן. כשאנחנו אומרים לא, אנחנו צריכים תמיד להסביר. לא, אני לא יכולה, יש לי משהו אחר, באותה שעה, אני נדרשת להסבר. כשאני אומרת כן, אני לא מסבירה, אני אומרת כן. ואני אומרת לפעמים, תסבירו למה כן. גם להסביר למה כן זה איזשהו פתח לסרנדיפיטי. כשאתה אומר לי, את יכולה ב-15 לספטמבר, ואני אומרת כן, זה כאילו סגר את השיחה. ואם אני אגיד,
כן, בשמחה, חיכיתי הרבה זמן לפגוש אותך בטריטוריה שלך, באולפן שלך, זה מרגש אותי, אז פתאום הכן הזה הופך להיות משהו הרבה יותר רחב מתשובה. אז גם הכרת התודה האקטיבית, וגם המקום הזה של הכן המסביר, זה מקומות שהם יותר חסומים אצלנו. יש לנו איזה, גם, זה מין הטיות שגדלנו לתוכם. זה בסדר, אני לא מלינה על אף אחד שאומר תודה, להפך, אבל יש גם תודות יותר אקטיביות כאלה. קראתי לא מזמן ספר של איזה כהנת סרנדיפיטי אמריקאית שעכשיו ככה גיליתי, שהיא אומרת, gratitude is an attitude. וואלה, זה גישה. זה גישה. זה כל הזמן מין תודה, תודה כזה. לא על כל דבר צריך להודות, יש דברים קשים בחיים, אני לא חיה בסרט, אבל יש משהו במקום הזה. זה קצת מוביל אותי גם לעוד רעיון שאני ככה הצלחתי טיפה לחקור, אני לא אדם דתי, וגיליתי שבסיום סדנאות שלי הרבה פעמים ניגשים אליי אנשים שהם באמת דתיים, אפילו חרדים, ניגשים ואומרים, טוב, נו, סרנדיפיטי זו ההשגחה הפרטית, זה ההשגחה הפרטית. וכל הזמן ככה ניכר בי העניין הזה שזה לא בדיוק זה. זה מה זה השגחה? השגחה היא מאוד מאוד פסיבית. מישהו שומר עליי. איפה אני בסיפור הזה? וגם את הדבר הזה הלכתי וחקרתי, וגם פה השבוע זכיתי לשיחת טלפון מאישה מקסימה שחוקרת יהדות, דתייה, והיה לה חשוב לדבר איתי ולהסביר לי. וגילינו ככה יחד את העומק של הרעיון הזה שההשגחה הפרטית היא באמת, למי שמאמין, היא באמת מאפשרת לחיות את כל, את, לעומק את הסרנדיפיטי ולהתמסר ללא ידוע. לסמוך שיהיה בסדר. ולסמוך שיהיה בסדר, אבל תוסיפו את הפרואקטיביות. זה לא יכול להיות מישיבה בבית בדלת עמותיך ודברים טובים יקרו. כן, אפרופו טוטו, זה מזכיר את הבדיחה שמישהו, מלאך גבריאל בא לאלוהים ואומר לו, תקשיב, יש אחד כל שבוע, הוא בא שם פתק, שאני אזכה בלוטו, שאני אזכה בלוטו, אז תן, פעם אחת תן לו, מסכן, כבר שנים עושה, אז אלוהים אומר לו, שימלא לפחות פעם אחת, כאילו אם אתה לא האם של הדוקטור סוס, אם אתה לא תמלא, אז אתה לא, אז זה לא יקרה. זה לגמרי, אז העניין הפרואקטיבי, אני פשוט משאילה אותו גם לעולם הכרת התודה, אני חושבת שיש בזה משהו מקסים שאנחנו לוקחים את זה כמשהו מודע כזה של לצאת אל העולם בטוב, אז הטוב יגיע. אני רוצה להגיד על ההכרת תודה, ואת אמרת, בסדר, אנחנו חיים בעולם, לפעמים חוטפים כפות כאלה ואחרות, אבל בסוף, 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 כשאתה מסתכל, אז תמיד היה שם משהו טוב. כאילו משהו קרה, זה לא סתם קרה, ואז אני אומר, את יכול להיות שכרגע אתה לא יודע, אבל אתה תדע, כאילו, דברים לא קורים לנו סתם בסוף היום, הם קורים באיזה מאסטר פלנט כזה. זה ההפוך של ה-walk the talk, זה talk the walk. כן, ממש כך. קודם כל, לך, תלך, אחרי זה תבין מה היה שם, נעשה ונשמע, זה גם מתחבר לרעיון הבאמת חכם הזה, ששוב אני מצטטת את סטיב ג'ובס מהנאום שלו, שדיבר על connecting the dots. אז חיבור הנקודות זה באמת אירוע שכשמביטים אחורה ניתן הרבה פעמים לעשות את החיבור הזה ולהגיד, הוא אמר, אהבתי לקשקש במחברת כשהייתי ילד, אחרי זה הלכתי ללמוד קליגרפיה בסטנפורד, כשנמאס לי, סליחה, בקולג' בריד, כשנמאס לי מכל הקורסים, החלטתי שאני פורש וזה, ובסוף בנאום בסטנפורד הוא אומר על הבמה שם, שבסוף זה היה הפונט הראשון של המק שהפך אותו למשהו עיצוב, בעולם העיצוב. והוא הסתכל אחורה וראה את כל הנקודות מתחברות. עכשיו, המון אנשים יודעים לחבר נקודות אחורה. אני חושבת שהחוכמה הסרנדיפיטית היא לזרוק את הנקודות קדימה. זאת אומרת, זה שאנחנו עכשיו נפגשים ואומרים משהו טוב יקרה, הנקודות עוד יגיעו. אז להיות פעיל בעולם הנקודות זה אומר, למשל, אם אני קוראת היום משהו מעניין בעיתון, או אני רואה איזה פודקאסט, ואני אומרת, נזרוק את זה ככה לוואטסאפ של איזושהי קבוצה, או לגלעד, או אני מאמינה שזה יכול להיות לא מעניין, יכול להיות שאני אפול בדיוק לנקודה שבה אתה מחפש איזה ציטוט, שזה בדיוק זה וכו' וכו', ואז זרקתי נקודות גם קדימה. אז הנקודות האלה שאנחנו מפריחים באוויר, אם אנחנו באמת מאמיני סרנדיפיטי, אז הן בסוף כולן מתחברות. שוב, לא תמיד במגרש שלי, לא תמיד לי יצא משהו מזה. זה לא העולם שאני חיה בו, אני חושבת שהערך הוא ערך לכולם. כן, מדהים. תקשיבי, אנחנו יכולים לשבת לדבר פה עוד נראה לי כמה וכמה שעות, אבל השעה שלנו ממש עומדת להסתיים. בואי תעשי איזשהו כזה סיכום ממש קצר, to nail it down לאנשים. מה הדבר, דיברנו על פרואקטיביות, מה הקריאה שאת רוצה להוציא לאנשים עכשיו על סרנדיפיטי? אז אני ככה, קודם כל אני אומרת לאנשים לחיות את הרעיון הזה, זה בכמה אפשרויות.
יש את העולם, נקרא לזה, ופה אנחנו מדברים על אנשים בעסקים, בארגונים, אתה יודע, אני לא אשת עסקים, אני אשת אנשים, אבל נקרא לזה בעולם העסקים והארגונים, ויש את המרחב האישי של כל אחד. ובשניהן מה שאני אוהבת קודם כל זה שזו פילוסופיה מאוד יישומית. ניתן לפעול, זה לא איזה רעיון מופרך שאוקיי, שמענו משהו מעניין. איפה זה פוגש אותי? אז אני חושבת שבעולם האישי זה קודם כל להיות אדם שמייצר הזדמנויות. זה ללכת לכנסים. אתמול מישהי שעובדת איתי היה כנס קבלת התואר. אמרה לי ללכת? אמרתי לה, סרנדיפיטי. כמו טאטלה, רצה לאירוע, פלוס שלחה לי תמונה ואמרה לי, את לא מאמינה כמה סרנדיפיטי יש פה. אני אספר לך מחר והנה אני כבר סקרנית. זאת אומרת, ללכת, לפגוש, לצאת, לייצר פגישות, לשאול אנשים, לדבר עם זרים, זה הכל במרחב האישי שלנו. זאת אומרת, להיות עם הסנסורים הפתוחים האלה למה שקורה סביבנו, זה אני חושבת המתנה הכי טובה שכל אחד יכול לתת לעצמו, ואז הוא נכנס לקסם וזה מתחיל לעבוד בשבילנו. לא ללכת עם הרטיות האלה של הסוס, לפתוח. נכון, אז זה אם יוצאים. בעולם העבודה, אני חושבת שמישהו מנהל ויש לו יכולת השפעה, צריך לוודא שיש מרחבים פיזיים שמאפשרים לאנשים להיפגש באופן אקראי, לעודד עובדים לעשות פגישות עם מישהו מצוות אחר ללא תכלית, לרווח את היומן, לתת לעצמך לא רק אוויר וזמן ללכת לשירותים ולהכין איזה כוס קפה, באמת לעצור רגע במסדרון עם אותם זרים לא שקופים ולדבר איתם. אז גם במרחב הפיזי והמרחב ככה של לוח הזמנים, בעולם העבודה יש עוד הרבה פרקטיקות מקדמות סרנדיפיטי שלא נגענו בהם, אם זה הנושא של גיוון, הנושא של עולם המידע, איך מועבר המידע בארגון, מי שומרי הסף של המידע. אז אני חושבת שהסנסורים הסרנדיפיטיים בתוך עולם העבודה והארגונים הם סופר חשובים, הם נחקרו כעשור על ידי חוקר דוקטור קריסטיאן בוש מאוניברסיטת ניו יורק, שפשוט הוציא ספר לפני כשנתיים, מוכח מחקרית שחברות מצליחות זה חברות שמאפשרות את קסם הסרנדיפיטי. אז זה כבר יש... אז הנה המוטיבציה. כן, אז זה בעולם הזה, אבל אני חושבת שהכי כיף זה בעולם האישי. זה להתחיל להשתעשע עם הרעיון הזה של לא לכל דבר יש תכלית. לסמוך על אי-וודאות. וליהנות. וליהנות. הכי חשוב. וואי, אוסנה, היה ממש מעניין. אז עכשיו אני אפתיע אותך עם סרנדיפיטיות קטנה. יש לי פינה בתוך התוכנית שלי, פינה על ערכת הקלפים שלי. נעשה מעברון קצר ונעשה פינה. אז יש לי ערכת קלפים שאני הפקתי. חצי מהערכה זה צילומים שסיגל אשתי צילמה, וחצי מהערכה זה משפטים שאני אספתי עם השנים. משפטים מגוונים, גם העצמה, גם מוטיבציה. אני אתן לך, תני ערבוב קטן לחפיסה, ונראה איזה מסר תשלפי. אני מבטיח לך שתמיד הם יוצאים טובים. וואו, טוב, אולי הכל היה מתאים, כי נראה לי שממך יוצאים רק משפטים טובים, אבל הבטיחו להיות טובים לעצמכם, זה משתלם. שזה לגמרי מתחבר לסרנדיפיטי, כי אותה אחת שציטטתי קודם שכתבה על זה, דיברה על love yourself. אז כן, זה צריך להתחיל בעצמך, ואז תביא טוב גם לאחרים. ואז האדוות התפזרו החוצה ותקבל אהבה בחזרה. וואו, מקסים. תודה רבה. היה ממש מעניין, היה ממש כיף. היינו יכולים לדבר עוד הרבה, אבל אנחנו עוד ניפגש. תודה שהזמנת. תודה רבה. אז תודה רבה לכם הצופים. אם אהבתם, אני מזמין אתכם להתמסר לאי-וודאות. פזרו את הקישור לתוכנית הזאת אצלכם, על הקיר, בין חברים. אתם לא יודעים במי זה ייגע, מה זה ייגע. תעשו את הטוב שלכם. ואני מזמין אתכם, כמו שהסברתי בתוכניות הקודמות שלי על ערכת הקלפים, עם ערכה שהפקתי לזכר סיגל, אשתי, ובחודש אוקטובר שמגיע, זה חודש המודעות לסרטן השד, ואני אומר שאני צובע את אוקטובר בוורוד. רוב התוכניות שלי פה במהלך חודש אוקטובר יעסקו סביב נושאים שקשורים למודעות, להתמודדות, להצלחות מול סרטן השד, ואחד מהאירועים המרכזיים שיהיו זה הרצאה שלי בטוקהאוס בתל אביב בנמל יפו ב-25 לאוקטובר.
יש קישור בפוסט, אתם מוזמנים להיכנס, לקבל פרטים מלאים על ההרצאה שלי, לרכוש כרטיסים. אני מזמין אתכם לבוא ולהשתתף בהעלאת המודעות לסרטן השד. אני אישית חושב שזה מאוד חשוב, ואני תורם את החלק שלי, אז אתם מוזמנים גם. תוכנית הבאה שלנו תהיה, אפרופו סרנדיפיטיות והתמסרות לחוסר ודאות, אני חושב שזה הצד השני, זה החירות הכספית והכלכלית, איך אנחנו מתכננים אותה ומה אנחנו עושים איתה. תהיה פה אלה רונדל, ואנחנו נשוחח על התנהלות כלכלית ואיך להגיע לחירות כלכלית, במיוחד לקראת ראש השנה, שזה מקום שאנחנו עושים כל מיני החלטות חדשות, ואנחנו אומרים, השנה אני אעשה את זה. יהיו כמה טיפים ממש טובים, אני ממליץ לכם לצפות, לעקוב אחרי השידורים, תעקבו אחרי בפייסבוק, תעקבו אחרי אסנת, בקישורים, בפוסט יש את הקישור לקבוצת פייסבוק שלה, קבוצה מאוד פעילה, שווה. אז עד התוכנית הבאה, תודה רבה, תודה רבה לאסנת שוב, וביי. על אנשים, רגש ועסקים, עם גלעד ארד ואורחים, כל חמישי בין 9 ל-10.